טוב לך. ראש תוכנית גל במכללת שערי מדע ומשפט, מומחה לפוליטיקה האמריקנית. קודם כל, איך זה קורה להם, למנהיגים האלה, מול המצלמות? אתה זוכר גם כדי את הסיפור שהיה בשעתו של סרקוזי ואובמה עם המיקרופון הפתוח. המיקרופון הפתוח והשיחה על נתניהו. הם פשוט לא הפנימו את העובדה, אגב, מה ששחקני כדורגל כן הפנימו, הם מדברים כזה, מסתירים עם היד. פשוט צריך לשמור על הפה סגור כשאתה נמצא ליד מיקרופונים. קטע מאוד מאוד מביך, גרם לכך שגם טראמפ החליט שהוא מבטל את מסיבת העיתונאים. לא נעים. שהסיטואציה, הטלוויזיה הקנדית תפסה את זה. זה נחמד לרכילות, אבל לא טוב למערכת יחסים שמנסים לבנות פה. שאפשר להניח מבחינתו של טראמפ, שאחרי מה גם ראינו את התגובה שלו, אגב, לראש ממשלת קנדה, טרודו, מה הוא אומר עליו? דו פרצופי. נכון, רק צריך לזכור שהוא הגיע מתוך מטרה מאוד ממוקדת להעלות את הרף של ההשתתפות בתל"ג ל2%, כמו רוב חברות נאטו. קנדה, למשל, היא אחת מהחברות שלא משלמת את זה. ראינו את זה גם בכתבה, הוא עומד על הנושא הזה, עומד על המסר הזה. אגב, לפני כשבוע לערך, גרמניה הודיעה שהיא תגדיל את הכסף שהיא מפרישה לתקורות של המטה של נאטו. זה ניצחון קטן, סולידי, אבל בכל זאת מתחיל לראות חלק מהמדינות בגוש הבלטי הגדילו ל2%. אסטוניה, ליטא, כל אלה שחוששות מהדוב הרוסי. אבל בינתיים טראמפ עומד פחות או יותר די לבד בהקשר הזה, עם הדרישה שלו להעלות את רף הכסף כפי שלקחו על עצמם המחויבויות המדינות בברית נאטו. כי בכלל הגרמנים מתחילים לטעות, אולי גם חלקים אחרים באירופה, עד כמה בכלל צריך את ברית ההגנה הזאת? איזה צורך יש בה? מי שהתחיל את התהייה הזאת זה טראמפ, כי טראמפ מגיע ואומר, אני באמת לא מסוגל להבין למה אנחנו נשארים באותה פרדיגמה שהתחילה עוד בסוף שנות ה-40 אחרי המלחמה, הסכם ברייטון וודס, שבמסגרתו אנחנו מחויבים לתת מטריית הגנה לכל המדינות בעולם פחות או יותר, גם ליפנים, גם לקוריאנים, גם לאירופאים הגרמנים. והוא שואל שאלות, אגב, עוד משנות ה-80, אני מפרסם את זה אצלי בספר, הבאתי מודעה מהניו יורק פוסט בשנות ה-80, שהוא מכיסו שם כדי בעצם להצביע על זה, שלא יכול להיות שאנחנו ממשיכים לממן ככה, זאת אומרת, הוא מאוד עקבי בסיפור הזה כבר למעלה כמעט 40 שנה שהוא מדבר על הנושא הזה. כלומר, אין יותר ברית המועצות, בוא נאמר את האמת. נכון, אגב, יתרה מזאת, כאשר בולטון נכנס לאיזשהו עימות בשעתו, כשהוא היה היועץ לביטחון לאומי, הוא אמר לאנגלה מרקל, עם כל הכבוד, את מצד אחד פני הרוסים. מצד שני, את קונה גז דרכם דרך הנורד סטור 2, תתכבדי בבקשה ותקני גז מישראל או גז מונזל מאיתנו. ביד אחת מבקשת שאנחנו נרחיב את התקציב להגן עלייך מהפולשנות הרוסית, ואותה יד השנייה את מממנת את הגז. כן. טוב, בוא נדבר בינתיים על מה שקורה לטראמפ בבית, האימפיצ'מנט, הליך ההדחה נגדו, איפה זה עומד? אז בעצם היום החל השימוע בוועדת המשפט, חוק חוקה ומשפט של נדלר. הגיעו 4 מומחים לחוקה אמריקאית, 3 מהם שהוזמנו על ידי דמוקרטי ואחד רפובליקני. הם בעצם ניסו להסביר את הפרשנות לחוקה למה זה high crimes. האם בעצם אותם פשעים חמורים שהצביעו בדוח הרוב הדמוקרטי, אגב, המיעוט הרפובליקני אמר שלא היו פשעים, הרוב הדמוקרטי. זה עד כמה זה פוליטי כל הסיפור הזה. אמרו שכן יהיה שם, בעצם צריך לייצר את התהליך התנאה, מיד לאחר שזה יסתם להערכתי, איפשהו אחרי קריסמס ילכו לקראת מהלך של הרשעה בוועדה, הגשה, שם הדמוקרטים מחפשים רוב של 218 אצבעות. זה מעניין לראות אם יצליחו לעמוד בזה, כי כבר מתחילים להישבר מתוך המרקם הדמוקרטי, כי יש הרבה מאוד מחוזות שבהם נבחרו ב-2016 דמוקרטים, שב-2016 זה מחוז רפובליקני, ואחרי זה עובר לסנאט. להערכתי, איפשהו בדרך זה ייפול כמובן, גם אם זה יגיע לסנאט, זה ייפול שם. טוב, אין לו מה לבקש חסינות, נכון? אפרופו השאלה המדוברת כאן בישראל. שאלה מאוד מעניינת, אין לו חסינות, הוא דורש את החסינות והיא תגיע בפני בית משפט על זה שהוא לא מוכן היה לשתף פעולה. הוא טוען שההליך היה מזוהם. טראמפ, אנחנו מדברים רק על טראמפ, כן, רק על טראמפ. הוא טוען שהתהליך היה מזוהם מההתחלה, לא נתנו לעורכי דין שלו להגיע, יושב ראש הוועדה אדם שיף לא נתן לשאול שאלות, צנזר את הכל, והוא סירב שאנשי הממשל יגיעו לתת עדות. עכשיו, הסיפור המעניין זה שנוצר קונפליקט בין הזרוע של הממשלה לבין הזרוע של הקונגרס, ואחד מאותם יועצים שזומן ביקש את חוות דעת בית המשפט העליון. הדיונים התחילו באזור אמצע סוף דצמבר, סוגיה מרתקת, יכול להיות שזה בכלל כל ההליך ייפסל על התיקון הרביעי לחוקה שמחייב משפט הוגן. טראמפ טוען שאין לו משפט הוגן. טוב, מי היה מאמין שגם האמריקאים בצורות האלה? קובי ברדה, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב. הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו ממשיכים היום.